שלא צריך להיות תל אביבי על מנת להכיר במצוקת החנייה הקשה בעיר, ובעיקר באזורי התעסוקה. כעת חברת סמארט פארק, שנבחרה על ידי עיריית תל אביב ואחוזת חוף, תנסה להביא הקלה מסוימת לתושבי תל אביב, ותחילה לתושבים והמבלים בסביבת בוגרשוב 14. במקום החניון הנוכחי המסתרע על שטח של דונם וחצי ומסוגל לאכלס כ-60 מכוניות בלבד, תוקם עיר חניונים תת-קרקעית, 4 קומות במספר, שתנועל על ידי 7 רובוטים במקביל וללא מגע יד אדם, ותכיל עד כ-220 מקומות חנייה, כמעט פי 4 מהיום. מעל החניון יוקמו מתחמי קניות בילויים ושטחים ציבוריים. ממשק הלקוח צפוי להיות אחד הנעימים והאינטראקטיביים שאפשר לדמיין. משך ההמתנה הממוצעת למכונית מרגע הקריאה הינה 3 דקות, אותם יוכל להעביר הלקוח בחדר המדנה מסודר. מערך שלם של חיישנים ומערכות בטיחות ישמרו על המכונית בתהליך השינוע והחזרתה ללקוח כפי שנמסרה. הפרויקט שצפוי להתחיל בימים אלו יימשך כשנה בלבד, עלות ההקמה נעמדת בכ-20 מיליון שקלים, ועל פי הערכות עלות החנייה צפויה להישאר זהה למה שמקובל היום במחירוני אחוזת חוף של עיריית תל אביב.